חברים, אז אני חושב שרובנו פה כבר, רובנו פה נפגשנו בעבר, אבל למי שלא פגשנו אותו, אז נעים מאוד, אני מיקי, וזאת שרה. כפי שאתם רואים, אנחנו כבר מחוברים ככה בטבור, ויש לנו איזה מערכת יחסים מאוד מעניינת בסשנים כאלה שאנחנו עושים. זאת גילינו שאנחנו מאוד מעצימים אחד את השני, ונורא כיף לנו ביחד, שזה אני חושב שבין הקודים הכי חשובים זה שכיף ביחד, ושהאנרגיות נוגעות אחד בשני זה נורא נעים, וזה מסוג הדברים שבכלל חשוב לשמור עליהם גם ביום יום. זאת אומרת, שאתה נמצא ליד בן אדם ולא נעים לך, עקוב ותלך. אל תנסה לאנוס את האנרגיה, כי לכולם יש עילה, העילה שלנו היא בערך 50 סנטימטר מסביבנו. אני רק אסביר לכם, הילה בעצם מכילה את הנוסחה המתמטית של התדר החשמלי שלנו. אוקיי? זאת אומרת, כל בן אדם מורכב מאטומים, אטומים מייצרים תדר חשמלי, תדר חשמלי יוצא גם החוצה, זאת אומרת, הוא מקיף אותי, וההילה שלי מורכבת מתדר חשמלי מסוים. אנחנו בתור אנשים מתוקשרים, מתקשרים ומתוקשרים, פיתחנו יכולת להיכנס לתוך התדר המגנטי שלכם, זאת אומרת, לתוך ה-50 סנטימטר מסביבכם, זאת אומרת, אני יכול בצורה מנטלית לגשת לתדר שלך, ולהגיד, אוקיי, מה יש לי בתוך התדר הזה? לי גם יש תדר, אז אני, זה מדבר בשפה שלי. אוקיי, אז אני יכול בעצם להיכנס לתוך העילה שלך ולראות שם. אני רואה שם ילדה קטנה שנמצאת, אני לא יודע אם היא קשורה אליך ברווה או קשורה בעבר שלך, אבל יש שם ילדה קטנה שנמצאת, תינוקת ממש אני רואה. זאת אומרת, זה קשור לעולם העכשווי שלך? אוקיי, אז היא נמצאת שם. זאת אומרת, אני יכול לראות את זה. זאת אומרת, אם אני מאפשר לעצמי להיות ספוג ולא להפעיל את הרציונליות שלי שמנסה תמיד להתנגד ולהאמין רק במה שאני רואה, אלא אני אומר לעצמי, יש עוד אינפורמציה שם. מה אני מקבל בתוך השדה המגנטי הזה מסביבך? אז העניין הזה של תינוק קטן או תינוקת קטנה נמצא שם, זה דבר ראשון שיכול לקפוץ. אם אני אעבור עוד יותר פנימה, אני אוכל לראות עוד דברים. למה אני אומר את זה? כי בעצם יש את היכולת הזאת לכל אחד פה. אבל אני חושבת שיש שם עוד משהו. תראי, יש לי בכלל, אם כבר נכנסנו אלייך, אז מעבר לאימא שלך, יש לי איתך כמה דברים אחרים בכלל. וקודם כל, אין ילדות. שנית כל, יש לי טראומה. אחי, יש? יש לי חיים לא פשוטים. יש לי המון כאב. המון, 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 המון כאב. ואם אנחנו מדברים על הקטע הזה של באמת להשאיר את העבר אחרינו, במקרה שלך זה אדרבה ואדרבה ואדרבה, כי את, כאילו, מה שאני רואה זה את הולכת צעד אחד קדימה, אבל את חוזרת אחורה. ואת מנסה לברוק משם, אבל את חוזרת אחורה, אוקיי? כי באיזשהו מקום את חיה בתחושה שלא מגיע לי. לא מגיע לי. ואת זה צריך לשנות בראש, אוקיי? כי מה שקרה, שאת קלט בתוכך את הילדה הקטנה, ואת לא נותנת לדרור. אבל זה הכל בגלל הראש שלך. אני לא אומרת ש... אני עוד פעם אומרת, היו דברים בעבר לא טובים. לא טובים, כואבים, באמת. באמת, קשים מאוד. אבל די, תשאירי את הדברים שם ותתקדמי לעתיד. אבל את מושכת את זה. מושכת. אוקיי? תודה. את גדל בבית... סליחה שאני נשמע גזעני, גדל בבית רוסי ככה אמיתי? כאילו... אבל כאילו ממש. רוסי. אני רואה את זה. זאת אומרת, צריך לעבוד קשה כדי להגיע לכסף, צריך להצטיין, אין שום דבר לא בא בחינם, שום דבר לא בא בקלות בחיים. אני טועה במה שאני אומר? לא. זאת אומרת, אני יכול לראות את זה. זה מסוג הדברים שבאמת השארת וסחפת אותם המון שנים. בעוד שאת לא עשויה מהחומרים האלה. זה כאילו מה שיפה לראות. זאת אומרת, ילדה שהייתה צריכה להתאים את עצמה לאיזושהי מסגרת נורא. אני ישראלית לכל דבר. נכון. שגדלה בבית קומוניסטי, כאילו, עם 80 חוגים וכאלה. בית מאוד מוקשה, סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים, וגם כל הזמן שטפו לך את המוח, שצריכה להיות זה, מצטיינת, והמעמד וכסף הם הדברים החשובים בחיים, בעוד שאת
free spirit כזאת יותר. זה נכון, אני יכול לראות את העניין הזה. אבל, יש לי להגיד לך משהו נורא מעניין. נורא לך, את נשואה דרך אגב? כן, עם שתי ילדים. אוקיי, אני מדבר על בעלך קצת. אני עכשיו קצת. תראי, קודם כל, מה שיפה כן לראות במקרה שלך, זה שלמרות הנוקשות הזאת, ולמרות המסלול בעצם, שכאילו זה היה מין אסון ידוע מראש, בסופו של דבר, עשית מה שנכון לך. זאת אומרת, יצאת מהמעגל הזה, לא הפכת להיות הדמות הנוקשה שציפינו לך להיות, לא הפכת להיות איזה משהו כאילו באמת, כמו שתיארת, מין משהו קומוניסטי כזה, ונורא קר ונורא מחושב, שרק חושב כל היום רק על כסף, ולא מעניין אותו העושר, אלא רק מעמד וכסף, ולהצטיין כזה כל הזמן. אז יפה לראות את התהליך הזה. את האחים שלך אני יכול לראות מאוד חזק פה בתהליך, שזה שאלתי אותך, יש לך שני אחים? שתי אחיות, גדולות ממני. אחים, אין לך זכרים? בכלל. וואו, זה מעניין שהם הופיעו, אז אולי אנרגיה נורא גברית. אבל הקטע עם אמא שלך לא התחיל ישר, רק בשנים האחרונות. כשילדתי והיא ראתה איזה אמא אני, וכנראה שזה הבום שהיא קיבלה, שאני עושה הכל, הכל ההפך. וכאילו הביקורת התחילה להיות יותר חזקה. כי בהתחלה זה היה בסדר. וזהו, והחלטתי לעזוב לחו"ל, כאילו להגר מישראל, ומאז אנחנו בנתק, וכאילו לא עשיתי שום דבר רע. בסך הכל רוצה לשנות את החיים שלי. כי על פניו הכל נראה מושלם. כאילו. ממש לא. לא, מבחוץ, כי יש את החוק. לא, אנחנו רואים. לא, אז בגלל זה אני ככה, כי זה קצת כזה. זה בול שם. אני אגיד לך משהו נורא מפתיע. באמת מה שאני אומר לך נורא מפתיע. אבל צריכה להבין שבתהליך אנחנו מפתחים המון אמפתיה לזה שאנחנו נמצאים בקשר איתו. זאת אומרת, אנחנו מרגישים דברים דומים למה שאת מרגישה. אבל זה נשמע לך נורא מוזר מה שאני אומר לך, אבל אני חושב שזה טוב מה שקרה לך בחיים. ואני חושב שהתהליך הזה שגדל דווקא בבית ספציפי כזה, זה היה כמו הכנה לקראת החיים האמיתיים שלך. ואם לא היית עוברת את מה שעברת, לא היית מגיעה לאותה נקודה שאת נמצאת בה עכשיו. ואני חושב שאת אימא מדהימה ואישה מדהימה, ולא היית מגיעה לזה אם לא היית, אני חושב שאם לא היה לך בית כזה נוקשה, היית גודלת להיות איזו ילדה מפונקת, ושמכורה לשליטה דרך אגב, כי התאומים, תאומים מכורה לשליטה, ובגלל שהייתה לך אימא כזאת, ויכולת לראות מה זה אומר להיות אימא של שליטה, הרשית לעצמך, לשחרר כל כך הרבה חומות, ולכן גם בחרת לעצמך בעל כזה מקסים. הבנתי. הוא הדמות הגברית בחיים שלי מאז גיל 19. זה דרך אגב, הוא דורש עכשיו הרבה תמיכה ממך, הוא נמצא בתקופה לא פשוטה. אוקיי, הוא צריך לי כאילו נורא להילחם על המקום שלו, אם זה במקום העבודה. יש שם איזה משהו, יש לו כאילו, לא יקרא לזה אויבים כמו מתחרים, או כאלה שמנסים להסיט אותו, או שמנסים להזיז אותו מהמקום. הוא דורש את התמיכה שלך. יכול להיות שהוא משחק אותה כאילו גבר, אבל בפנים הוא צריך את זה. אני חושב שהעניין הזה של הנסיעה, עשיתם יחד את הנסיעה, נכון? אנחנו עוברים. המלחמה שלו כרגע זה בקצין הגירה, כן. אז זה נפלא. כן. אני חושב שזה יחבר ביניכם נפלא, כי זה מוביל באמת לקלף לא רק של אהבה, אלא גם של שותפות. אז הנסיעה מאוד מבורכת, מאוד בעד. תודה. מאוד בעד. ושוב, דיברנו מקודם על תהליכים של ניקוי וזה, נשאר לך עוד עבודה שם, אבל קחי כברכה את מה שעבר ולא כקללה. כנה לגבי הגישה שלך לאימא שלך. זו ברכה, זאת אימא שלך, אנרגטית, זה שורש הנשמה שלך, זה אותו אשכול. אם תרצי או לא, היא תמיד תהיה אימא שלך. זה לא משנה אם תדברי איתה, תיכעסי עליה, לא תדברי עליה. בכלל אני אומר, כל מי שיש לו כעסים כלפי קרובי משפחה, זה לא משנה כמה תיכעסו עליהם, הם עדיין יהיו תמיד בחיים שלכם, כי אנרגטית זה שורש נשמה. ואם לא תפתרו את העניינים עכשיו, תצטרכו לסחוב את אותה קרמה לגלגול הבא. תזכרו, אם יש מתח, משהו שלא פתרתם עכשיו, אמרתם, אני לא מוכן להתמודד עם זה, אני לא יכול להתעסק בזה, אני לא עושה את הפטירה עם זה, אני לא עושה עם זה שלום, אתם סוחבים את אותה אנרגיה ואת אותו מתח לפעם הבאה. אז כאילו במקום להקל על הפעם הבאה שלכם, הבאתם לעצמכם עוד קושי לפעם הבאה. זאת אומרת, אני כל יום חושב איך אני אצ'פר את עצמי בפעם הבאה, כי החיים האלה חרה. אבל אני אומר כל הזמן, אני אנסה כמה שיותר לנקות ולפתור, כדי שפעם הבאה אני נותן לעצמי מתנה. טבריה? לא, זאת אימא שלך. אה,
שלי? ברכה. מה היא רוצה? זה בת, היא אומרת לדבר עם הבת, ואז שואלתי מי הבת. נו, אז תגיד, כי יש לה יום הולדת. השרה, זה היום היום הולדת שלה? לא היום, עוד כמה ימים. אז תגידי לה מזל טוב בכל רם. מזל טוב. אולי היא באה לקרן, היא הסבתא שלה. סליחה, היא גם הסבתא שלי. היא גם הסבתא שלך, נכון. הלו. תישאר אותה. למה היא מציינת את חנוכה? זה אומר משהו? היא הייתה נותנת לילדים דמי חנוכה. והייתה עושה סופגניות כאלה. זה זיכרון שלכם. אוקיי, היא מציינת גם, היה כלב במשפחה? היה כלב שהרעילו אותו. זוכרת? אז היא מציינת את הכלב, גם כנראה הכלב נמצא איתה. איפה גרתם? גרתם בבית פרטי? לא. הם גרו בבית פרטי. אז מה זה עץ הברוש? זה ליד הבית פה. מאחורה. מה, של סבתא? באיפה שהיא הייתה גר ב-56 מאחורה. היא מציינת, היא מנסה להשאיר שזה היא. כשהיית תולה כניסה, יכולת לראות את הברוש. נכון, סליחה שאני מעלה את זה, אבל מי היה איתה בקבורה שלה? אני. היא נקברה ב... סליחה שאני אומר את זה, אבל זה מה שהיא מראה לי. היא נקברה בעטופה בסדין? כן. אוקיי. כי היא לא יודע למה היא מראה לי את זה. היא מראה את זה, זה התחיל כסדין, זה נראה לאט לאט כמו טלית כזה, כאילו, כמו עטופה. אני פשוט לא יודע, שאני גם לא יודע לעולם איך נקברים, אז אני לא יודע. אבל לא יודע למה היא מציינת את זה והיא מראה את זה. אולי זה היה איזשהו מחזה שהיה נורא חזק אצלך, העניין הזה של הסדין. כל המוות שלה היה חזק אצלך. אני לא יודע. אני גם לא מבקש ממנה לתאר מוות, כי כשמראים לי את זה, אני מרגיש את זה, אז אני לא אוהב את זה. אוקיי. ספציפית את הקבורה או... אוטיזם חבר למקום אחר? עוד פעם, מה? אוטיזם חבר למקום אחר. העניין של סדין? כן. זה נראה כמו עטוף בסדין. לא סדין... כשהיא נפטרה, אז באנו אליה הביתה והיא הייתה בדיוק במיטה. אני זוכרת, ואז שמה עליה סדין. שמה עליה סדין, נכון. כשנפטרה בבית. היה שלב שעזב לבית? כשהייתה בחיים? גם אצלה. ועזבת? היה שלב שפתאום עזבת? אותה? את הבית או... עזבתי את הבית והייתי אצלה. היא מראה לי דברים כמו... זה נראה כמו עוגה שהיא עפתה או... דברים ב... השפים של אפייה. כן? דברים שכאילו שזיכרונות נורא טובים שהיו לה. זוכרת אותו? לא, גם שאני מבקש נגיד איזשהו... כי היא מדברת, היא אומרת שהיא הייתה שם גם שהתינוק מת. אוקיי. את מבינה למה אני לא אוהב לדעת, כאילו עדיף לי להגיד מה שאני... אני לא יכול אף פעם לדעת אם זה מה שאני יודע או באמת מסר. אוקיי. היא הייתה שם. זאת היא עם הכפפות? היו לה כפפות עד פה. רק בסוף היא שם. היו לה כפפות עד פה, מיקי. היא מראה אותה עם כפפות. זה אומר לך משהו, כפפות? אוקיי. זה אמיתי, כי יש לי צמרמורת. כשיש לי צמרמורת, אז אני יודע שזה עובר דרכי. אז... ומה זה ה... מה זה אופניים? מה זה... היא מראה לי כמו צינור מתכת כזה. אולי זה, אולי זה מערוך, יכול להיות שהיא מראה. היה לה מערוך ממתכת? לא, זה אופניים. אופניים? שהיא כעסתה מאוד על שלום, כי הוא הרכיב את שרון וכל הפנים, את זוכרת? נפלה. אוקיי, זה שלך, אני צריכה להבין שאני מקבל, אני לא מקבל תמונה שלמה, אני מקבל פלאש. עכשיו, זה מראה לי כמו צינור, אבל חשבתי זה אופניים, כי זה נראה כמו חלק של אופניים. שלום, היה שם את האופניים. אוקיי, אז זה בשבילכם, אתם מבינים, אני לא מבין את זה. אחר כך כשאני מנסה להפוך את זה להיגיון, אז זה יכול להיות גם כאילו מערוך, צינור כזה שעושים איתו, ואז זה קשור לאפייה שאמרתם. אבל אם אתם מבינים מזה שזה העניין, היא מציינת דברים שקשורים כנראה לחיים שלכם, בשביל באמת להראות לכם שהיא היא זוכרת ונוכחת גם בדברים
שהיא נוכחת. שהיא, אני לא יודע באיזה תקופות היא הייתה, באיזה תקופות היא לא הייתה, אני מתאר לעצמי שתקופות שהיא דיברה נגיד על התינוק וזה, זה תקופות שהיא כבר לא הייתה בחיים. אז היא נמצאת, היא מציינת דברים גם שהייתה בחיים והייתה במחיצתכם, שתזכרו אם זה העץ והזה, וגם דברים שהיא נמצאת. זאת אומרת, האמיתים נמצאים איתנו לאורך כל הדרך, עד שאנחנו מתים ופוגשים אותם. אז היא חלק מהחיים שלכם בתור משפחה. שוב, זה שורש נשמה, ושוב, הנה, זה אותו מסר לכולם, זה שורש נשמה, זאת אומרת, אי אפשר לנתק את זה. זה לא משנה כמה נהיה אנטגוניסטים או יהיה לנו קשה, השורש נשמה היא נדבקת, והיא רוצה להתלכד, והיא רוצה להימצא במחיצת המשפחה שלה, שזו אותה אנרגיה שלה. ולכן שתדעי שהיא נמצאת לאורך כל הדרך, שתדעו, היא איתכם לאורך כל הדרך, היא בהתחלה רצה לדבר איתך, אולי יותר קל לה, כאילו, יש עוד גם את הקשרת, אבל... הפנית את זה לנכדות, אז... והיא מראה לי את הנעליים שלה. כאילו נעליים מגעים מכוערות כאלה נראות. או שאמרו לה שהן מכוערות. היא נפטרה. ואיך שנפטרה, אני חלמתי, זוכרת? שהיא מבקשת ממני ללכת איתה לקנות נעליים. והיא הפכה לו את כל החנות נעליים. אבל היא לא הייתה כזאת. היא בחיים, גם אם לא היה לה נוח, היא הייתה קונה את הנעל מהבושה. נעליים שלא מוכרו. ממש לא, נעליים. לא, היא מראה לי נעליים, כנראה הטריגר היה להפעיל אצלך את הסיפור הזה. את מבינה, אני לא יודע, זה קודים שלך, זה לא קודים שלי. אני רק יכול לקבל... זה באמת בא לי קודם, היינו בהלם, כי מה פתאום, היא לא הייתה כזאת, היא לא הייתה משגעת אף אחד בכלל. בכל מקרה שתדעו שמופיע נפטר לצורך העניין, זה לא מופיע אלא זה ההד של האנרגיה שמופיע. אז קודם כל זה לא פשוט מבחינתו להגיע לפה ולהפוך את זה למשהו שאנחנו נוכל להבין. אז זה מאמץ, אז היא עשתה מאמץ כדי למסור לכם את מה שיש לה למסור. וכמובן שההגעה לפה היא באה ממקום של אהבה, אז קבלו חיבוק הכי ענק בעולם. ואם זה יום הולדת, אז זה הזמן לעשות חגיגה. לא מתאבלים, שמחים וחוגגים. תזכרו תמיד שהנפטרים רוצים לראות אתכם שמחים. זאת אומרת, אם יש רגע של עצב ובוכים וזה, זה בסדר, אבל לא, אי אפשר להיכנס למקום של אבל, כי זה מעציב גם את המת. המת רוצה להיות עם משפחה שמחה. ואת, היא לא אמרה לך כלום. כי לא, רצית לשמוע. בסדר, היא כבר אמרה לי שבוע ומה זה השל הזה? קשור אלייך. כמו של, צרור כזה. בצבע... אוף ווייט. לבן, כן, אוף ווייט, נכון. הוא פה, הוא בארון, עדיין. זה שלה? כן. שלב כאלה כבר נקודות צהובות. זה כאילו היא אומרת לי בראש, שלא תשכחי. שלא תשכחי את איפה שלך, כאילו זה משהו שזה מרגיש ככה כזה. כאילו שאת שמה את השעה, שלא תשכחי. אפשר לשכוח אותה, מה זאת אומרת? לא יודע, סתם, סביב. יכול להיות שהיא יודעת שאפשר לצחוק. תראי, אני יכולה להגיד לך מה אני רואה, אוקיי? באמת. מבחינתי, משהו כמו... בין 3 חודשים לחצי שנה. את השלושה חודשים האלה ריקים. אבל אחרי זה, בין 3 חודשים לחצי שנה, יש לך אנרגיה של אהבה, זוגיות ומשפחתיות מדהימה. אבל, ראי וזרת. אל תתני לה לחמות מבין ידייך. לא, באמת, באמת. יש לך ב3 חודשים האלה, בנות, היא הולכת ל-6-6. אוקיי, אנחנו מדברים מספרים. 6 זה זוגיות. עוד 6 זה השטן? לא, רק שתיים. ועוד 3 חודשים? כן. בוא נגיד משהו כמו אפריל, מאי, יוני. ואתה לך לדעת? 31 לראשון. מאמה? לא. בסדר? אז באמת, אז כמו שמיקי אמר, תורידי חומות עד אפריל, תורידי חומות,
תזמני לך מהיקום בן אדם שימלא אותך, ובעזרת השם שיהיה לנו בשורות טובות. אמן. חתונה סוף שם. לא חתונה, זוגיות. קבלי את זה. כן, קודם צריך את השלב של הזוגיות לפני החתונה. אמרתי, יוסף. פצוי. אוקיי. אני יכולה להגיד שם. תודה. כן. שזה עכשיו משבר בעבודה בעסק. שם ותאריך לידה. לירן. איך? לירן? לירן. כן, תאריך. 1 בדצמבר 83. טוב. חתם לחייכים. אבל אני גם 13. 1 בדצמבר קשתי. מה זה כולם 13 פה היום? תגידי, מה נסגר, שרה? לא צריך להיות בעיה. לא צריכה להיות בעיה. לא, יש בעיה. יש עצירה. ואני רואה כאילו דברים שעובדים. לא דברים שזזים. הדברים תקועים לי היום, אוקיי? הם לא זורמים. אבל אני לא רואה הידרדרות. תקני אותי אם אני טועה. תקועים זה יכול להיות. תקועים, זהו. אני רואה תקיעות. אני לא רואה... אני לא רואה הידרדרות. את מבינה? אני רואה תקיעות. השנה... זה אמור להיות במצב כזה יציב, לחזור ליציבות. לא לתקיעות, אלא ליציבות, ולאט לאט עלייה. אבל אל תוותרי עליו. אל תוותרי. חבל. זה הקטע שאני הכי לא אוהבת, שאנשים בוכים. אפשר להגיד משהו? נראה לי שהוא מוותר עליה. מי? השותף. הוא רוצה שעושה את הטעות. מאמי, את לא מבינה על איזה מקום את הולכת. את באמת, אנחנו יכולים לראות קדימה, את לא יכולה לראות קדימה, אבל אני מחכה לך, מחכים לך דברים מדהימים קדימה. כאילו צמיחה, התפתחות, אנחנו מדברים על עסק שלך, נכון? זאת אומרת, נכון עכשיו את לבד בעסק. קודם כל זה נפלא, אני רואה את התקופה הזאת, היא באמת עיקרה איזה עצירה, זה באמת איזה משהו כמו איזה בוץ טובעני כזה, כזה, שהוא כאילו תקוע עכשיו, אבל זה לוקח אותך למקום נפלא. זה נותן לך את הפלפל הזה בתחת, ושוב אנחנו אמרנו, יש תוכנית מתאר גדולה יותר, יש סיבה למה שלחו לך ספציפית את הבן אדם הזה, ולמה יקשו ביניכם. כדי בסופו של דבר להשאיר אותך לבד, כדי שתניפי את עצמך, כי לא היית עושה את זה איתו. הוא באמת לא מעניין. הוא לא מעניין. אבל היית צריכה לעבור אותו, תראי, היית צריכה לעבור אותו. את יודעת למה היית צריכה לעבור אותו? היית צריכה להבין, קודם כל היית צריכה לחוות מה זו שותפות, אוקיי? כי מה שאני רואה, הדבר, הוא פשוט גרם לך לבטל את עצמך. וזה לא עושה לך טוב. מבינה? כאילו, את לא היית שם. כדי לשמור על שלום בית, סתמת את הפה, עד שיסתובב לך הכל, אוקיי? וברגע שדיברת, אז הוא החליט שלא מתאים לו. מדויק. אוקיי, זהו. וזה טוב מאוד. זה טוב מאוד, תפסיקי לבכות. תחייכי מאוזן לאוזן, באמת. הוא באיזשהו שלב אם מישהו צריך להיות סוליסט, הוא צריך ללכת לדרך שלו. לא, כי הוא חרה. אני לא חושב שהייתה שם כוונת זדון. הייתה שם כוונה אגואיסטית מאוד. או אגואיסטית. אבל לא כוונת זדון, אני לא קם בבוקר ואמר אני רוצה לפגוע. לא, אבל אגואיסטית. זה לא זה, אגואיסטי מאוד. הוא רצה ללכת לדרכו, פתאום הדינמיקה ביניכם. כבר לא הייתה באותו קצב שהוא רצה, הוא רצה קצב אחר לגמרי, הוא היה צריך לעשות את זה בשביל להגיע לקצב שלו. נהדר בשבילך, אחרת היית שוקעת לתוך הנוחות, שוב, זה הנה, לתוך הנוחות הזאת, זה נוח איפה שזה היה. ושוב, זה מעיף אותך למקומות חדשים לגמרי, רעיונות חדשים, התפתחות, כמה שזה נשמע מוזר, כאילו איפה אפשר להתפתח בעריכת דין, אבל כנראה שאפשר. אז זה יעיף אותך למקום חדש, עסק הרבה יותר מפותח, וחול, תזכרי, ברגע שמגיעים המגעים הראשונים, זה נורא חזק אצלך. נורא חזק, ושם יש הרבה חבר והרבה כסף.